דרמטי, מעניין, שעושה כבוד גם למפעל הזה גור. באמת. קרביץ אף לטבעת, אבל נחסם שם בידי מרווין הגדול. ג'ונסון, גרין, בורדיון, שוב רגלן. ובסופו של דבר, קריס ג'ונסון. רגלן בודק הרגע את האופציות, יש לו את מרווין ג'ונס בתוך הצבע, הנה ג'ונס מקבל, וג'ונס עם הידיים הטובות שלו מניח בקלות. שלוש שלושות עד עכשיו לחולון עם האסיסט הזה. אלה הנקודות העשירית. יש כאן את קבוצתו הקודמת. עם כל הכבוד לניסיון הזה בהגנה האזורית, ההגנה מאוד מאוד רכה. נתן הצגה נגד ריטס בניצחון המרשים מאוד של הרצליה באולם בחדרה. איזה יופי, ג'ונסון לג'ונס, כך עושים זאת נכון. מהלך יפה. ריבאונד של הגארדים, גם דוסון שהביא וגם מסגב, הנה פה המהלך האחרון. רגלן, מסגב, ג'ונסון, איזה שופל. רגלן, עד הטבעת, פסק זמן. על בשרו, בילדותו. גמבל לא עוזר ונענש בשתי נקודות. כאשר אנחנו מתקרבים לנקודת האמצע של הרבע השלישי, דוסון יורה. דלטון אומר תודה לג'ונס. רגלן לוקח את הזריקה. מה שהוא זרק, אמרת שהוא זרק מדונם או מרחוק, אתה זוכר? אז גם הוא יכול לקחת את הכדור לסל כמו שהוא עשה. זה לא פעם ראשונה שהוא עושה את זה למרווין ג'ונס, אז לפחות מרווין ג'ונס, אתה לא יכול להיות צמוד אליו. תהיה חצי מטר אחורה עם יד מושטת. ניב מסגב עכשיו לוקח. לא זורם בכלל, אגב לא, לאו דווקא לרעת חולות, אתה יודע, זה... גרין, משגר, עבירה ברורה עליו, סל בעבירה, שלשת ענק של הבחור הזה. פה בעניין הזה זז שנייה אחורה, ואתה יודע, אינסטינקטיבית הקופץ קדימה, זאת אכן עבירה וזאת שלשה. ההתקפה הזאת קצת תקועה, הנה האיש למשימות מיוחדות, אריק גרין. סופר סקורר, אמרנו כבר, עבירה של בא, והנה פוטנציאלית ידידי, עוד מהלך של סל ועבירה שבו אפשר להשלים. מה היה? שלושה, כן, שמונה, שבע חצפה. התקפה אחת אחורה, אבל פתח לנו פה יופי של משחק. איזה מסירה נהדרת, איזה כדור. ממשיכים לספור, 9 נקודות ברבע הזה. כמו שאנחנו ראינו את זה, גם השחקנים של הרצליה. רגלן מול סנדי כהן, משימה קשה, אבל הוא מותח את דרכו פנימה. סנדי כהן. קודם כל רגלן הולך לצד החלש שלו. תסתכל, מסיים עם יד ימין.